הרבה דליה מרקס. כשפרצה מלחמת יום הכיפורים הייתי בת 7. החרדה והאימה שאחזו בכל עדיין מוחשיות לי וזכורות לי היטב. מלבד החדשות הקשות, ההפעלה של הביתים בלילות מפחד מטוסי האויב והדאגה לאבי שהיה בחזית הדרומית, מבילה במיוחד הייתה הקשבה במטבח הביתי שלנו לשידורים בעברית של הרדיו המצרי. כל הרעם מקהיר נקראה התחנה. דברי הרהב וההפחדה של הקריינים היו לנו מאיימים במיוחד היות שנשמעו בלשוננו שלנו, אבל מפיותיהם של שונאינו. עד היום אני זוכרת את העברית המוזרה, את המבטא הזר, את האיכות הירודה של ההקלטה, כאשר הקריין המצרי קרא איומים כמו שליטיכם לא יועילו לכם, אתם סובלים כעת את תוצאות איומיהם. הם הפילו עליכם שואה כתוצאה למדיניות האיום, לא יוכלו להציל אתכם כי שמו אתכם במלכודת. אני מניחה שכך חשו גם היהודים כששמעו את נאום הרע והתעמולה של רב שקה, שר הצבא של סנחריב מלך אשור. מגמתו של הנאום הייתה לערער את הביטחון של יהודה ולבקוע בקיעים בין העם ובין שליטיו, ממש כמו שעשו קרייני כל הרע מקהיר. רב שקה שולח בזלזול אומר לחזקיהו המלך, כה אמר המלך הגדול, מלך אשור, מה הביטחון הזה אשר בטחת? רב שקה, כובש משכיל, מדבר אל בני ממלכת יהודה בלשונם שלהם, יהודית. יהודית, אגב, היא השפה שאנו מכנים עברית, בתנ"ך היא לא נקראת כך, אלא יהודית, ואגב, יהודית זאת השפה של יהודה וישראל גם יחד. היו כנראה הבדלים בין הדיאלקטים של הממלכות, אבל בעיקרון שתיהן דיברו באותה שפה. אנשי המלך, אליקים בן חלקיהו ושבנה ויואח, אומרים לרב שקה, דבר נא אל עבדיך הארמית כי שומעים אנחנו, כלומר מבינים אנחנו, ואל תדבר עמנו יהודית באוזני העם אשר על החומה. אנשי המלך מבקשים שהנבואה הקשה תימסר בשפה הרשמית, שפת האימפריה, הארמית, ולא ביהודית. הארמית הייתה השפה הלינגואה פרנקה, השפה הבינלאומית, השפה הדיפלומטית באותה תקופה, ממש כשם שהאנגלית הייתה השפה היא השפה הדיפלומטית כיום. מדוע ביקשו אליקים ורעב מן השר האשורי לדבר בשפה הדיפלומטית ולא בלשון העם? הם הבינו בוודאי את האפקט המפחיד שדברים אלה יכולים לעשות על ההמון המבוהל. הוא מבקש לדבר בשפה שהציבור הרחב לא יבין. זה אולי בדומה למבוגרים שמשוחחים ביניהם על דברים מפחידים בשפה לועזית כדי שהילדים לא יבינו, או לפחות הם חושבים שהילדים אינם מבינים. תשובתו של רב שקל לבקשה הזו היא יהירה במיוחד. העל אדונך ואליך שלחני אדוני לדבר את הדברים האלה? הלא על האנשים היושבים על החומה, לאכול את חוריהם ולשתות את שיניהם. זה לשון הכתיב, לשון הקריא, לאכול את צועתם ולשתות את מימי רגליהם עמכם. אתם כלל אינכם מטרת הנאום הזה, אלא העם סובל ברעב ובצמה. איומים. בסיפור המקביל בספר דברי הימים ב' פרק ל"ו נאמר הדבר במפורש. רב שקה דיבר יהודית כדי לירעם ולבהלם למען ילכדו את העיר. כאן נשמעת הביקורת המזלזלת של רב שקה במנהיגות העם. אתם אינכם כלל יכולים לדאוג לעם על זה. ראו, נגזר עליהם לאכול את צועתם ולשתות את מי רגליהם. אנחנו, הכובשים הנאורים, נדאג לעם הזה. הוא קורא לעם לא להקשיב לחזקיהו, הוא פונה אליהם בלשונם שלהם, עשו איתי ברכה, כלומר כנראה קרטו עמי ברית כניעה, הוצאו אליי ואיכלו איש גפנו ואיש תאנתו, הושתו מי בורו. מול הרעב האיום שגורם לאנשים להיזקק להפרשותיהם, מציע רב שקה מציאות של שלווה, ואכלו איש גפנו ואיש תאנתו ושתו מי בורו. כשאני צריכה לבחור באיזה שפה לדבר עם בני שיחי שהעברית אינה שפת אימם, אני משתדלת עד כמה שאני יכולה לדבר בשפתם שלהם. כאן הדיבור בשפתו של הזולת היא אות לרצון להכיר את האחר בכלים שלו, אות לידידות. אולם דיבור בשפה של הזולת יכולה להיות גם ביטוי לרצון, לשליטה ולהכנעה. דומה שהדיבור בשפת המקום של אנשי יהודה, ביהודית, לא נועדה כדי להקל את ההבנה של הדברים, ולא רק לכך שהשומעים התנתקו ממנהיגיהם והתנקרו להם, אלא שהדיבור בשפה האינטימית של העם, השפה שבה ילד מבקש מאמו כוס חלב, ואב שר לביתו שירי ערס, היא כלי נשק מתוחכם, הוא חודר אל לב האויב, ובדברי הכיבושים האלה כובש אותם מבפנים. וכמו בעת שידורי כל הרע מקהיר, או סרטונים שמשגרות ישויות עוינות גם כיום, כך גם נאומו של רב שקד ביהודית העצים את הפחד. תחושת הפלישה גדולה יותר כשפולשים לשפה, למשהו משותף ולאומי מזה, ואינטימי ופרטי מזה. והעם?
היינו מצפים שיתפתו לדברי הכיבושים האלה, או שיפול ליבם בקרבם. אבל לזכותם של אנשי יהודה נאמר, והחרישו העם ולא ענו אותו דבר, כי מצוות המלך היא לאמור, לא תענו. ובפרק הבא נראה באמת את הטיפול המוצלח של חזקיהו המלך ושל ישעיהו הנביא במשבר. נצא רגע מן המרחב הפוליטי והלאומי ונעבור למרחב האישי והפרטי. פעמים רבות החרדות שלנו מדברות בלשוננו. הפחדים התוקפים אותנו במקרים כאלה אינם דוברים בלשון של זרות וריחוק, אלא מאיימים עלינו בשפתנו הפנימית שלנו ממש. במקרים כאלה קשה יותר, אבל חיוני מאוד, להתמודד עם הקול הזה המדבר בנו, המעושה בנו כבתוך שלו, עם מחשבותינו ועם הרהורנו, עם הפחדים או עם הפחדים המבקשים להבקיע דרך מבחוץ אל נפשנו, כשהם משתמשים בשפתנו שלנו.